למה השם רוצה שנתחתן עם מישהי שיש לה צורת חשיבה שונה משלנו? הורמונים ומצבי רוח שונים משלנו, שגם אם נלמד את הנושא 17 שנה, לא נצליח להבין אותם. לרצונות וסגנון חיים שונה משלנו. הרי זה גורם רוב הזמן לחיכוכים וכאבי ראש, ולפעמים סבל וכעס. למה השם לא סידר שהאישה תהיה כמו החברותה שלי, בסדר בוקר, שאיתו אני מסתדר מצוין מהבוקר עד הערב? זאת השאלה על מהות הנישואין. האם הנישואין זה קשר בין דומים, או קשר בין שונים לשם השלמה? לא רק שונים, אלא נוגדים. זה נפקא מינה גם מי לחפש. האם לחפש בחורה דומה או בחורה שונה? בחורה דומה מסתדרים יחד, יפה. בחורה שונה יש יותר חיכוכים, אבל לעומת זאת יש השלמה. כי כמה שאדם הוא חשוב וטוב, אין בו הכל. ואז יש השלמה. מה שנקרא בלועזית, נישואים אנדוגניים, אנדו זה בפנים, או אקזוגניים, או אנדוגמיים, או אקזוגמיים. מה הדיף? התשובה כמובן, כמו בהרבה דברים, היא לא להיות קיצוני, לא בזה ולא בזה. משהו באמצע. המהר"ל הרבה מדבר על זה, על הסותרים המשלימים. נגיד בפירושו על פרקי אבות, דרך חיים, השלושה דברים עד עולם עומד, תורה, עבודה, גמילות חסדים. שגמילות חסדים ועבודה הם סותרים, והתורה ממצעת באמצע. ועוד הרבה הרבה, לאורך פרקי אבות, תמיד כתוב שלושה, שלושה, שלושה. אומר המהר"ל, דבר, היפוכו והאמצע. מידת הדין, מידת החסד, מידת הרחמים באמצע. אפילו בית דין, צריך בית דין שקול. כלומר, מספר בלתי זוגי, כדי שתהיה אפשרות של הכרעה, דבר היפוכו והאמצע. הוא מביא דוגמאות, המהר"ל, איך יצחק ורבקה היו הפוכים. יצחק הוא צדיק נסתר, עם עולמות פנימיים חסויים, ורבקה היא רצה, עושה חסד. הם היו הפוכים. אומר המהר"ל, בגלל שהיו הפוכים, לא יכלו ללדת. לא יכלו ליצור תינוק מורכב משניהם. ורק בגיל 60, אז נולד יעקב אבינו. אז אתה רואה, אומר המהר"ל, ההפכים, המשלימים. אותו דבר לילד. כשיש הרמוניה בין ההורים, הילד שמח. כשיש מתח ביניהם, קשה לו. אבל כשההורים שונים, הילד עשיר.
ותכונות. הוא יותר יציב בחיים, גם הביולוגיים וגם הנפשיים. הביולוגיים זה ידוע. שהם מתחתנים כל הזמן בתוך המשפחה, אז המומים המולדים מתרבים. אז למה כתוב שזה טוב להתחתן עם אחיינית ועם בת דודה? כן, זה טוב. אבל אם דור אחר דור אחר דור אחר דור ככה נתחתן, אז זה יהיה נזק. כמו פרעה, שהוא מתחתן רק עם אחותו, כי הוא בן האל. אז הוא צריך להתחתן עם בת אל, זה רק יכול להיות אחותו. אז ככה מתחתנים אחד על השני, ובסוף הגזע מתנוון. אבל להתחתן עם הדודה שלו, זה בסדר, רק לא לעשות את זה כל פעם, כל פעם, כל פעם, כל פעם. אז אתה רואה, אומר המהר"ל, צריך להתחתן עם שונה, אבל זה עמל, נכון. אבל יש השלמה. אדם בסוגיה זה אדם שלם, זה לא חצי אדם. אדם רווק הוא חצי אדם, הוא מתחתן, הוא אדם שלם. אבל אם שניהם הם אותו דבר, אז הוא לא משלים מאומה. אמנם, המהר"ל מסביר גם בסוגיה של בן סורר ומורה, שהביאו אותו אביו ואמו, אומרים חז"ל, שיהיו דומים במראה ובקומה ובקול והכל. מדברים באותו קול, יש להם אותו מראה, אותו שיעור קומה. נו, זה בלתי אפשרי. כן, ידוע. ולכן בן סורר ומורה לא היה ולא נברא. אבל למה צריך שיהיו דומים? אם הם לא דומים, יש ביניהם מתחים. אז הילד, אתה מתפלא אחר כך שהוא מדרדר, הם צריכים להיות דומים. נו, אז זה הפוך ממה שאמרנו קודם. לא, זה נכון וזה נכון. הם צריכים להיות דומים. אבל לא צריך להחמיר, דומים, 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 דומים. הם שונים. הם משלימים אחד את השני. אבל ודאי, זה יותר קשה. בלי ספק. הרעיון להתחתן עם החברותא הוא כבר נמצא אצל אפלטון בספרו על אהבה שנקרא הסעודה. זה סעודה, שם יש הרבה אנשים וכל אחד נותן את השקפתו על אהבה. אז אחד מהם אומר דבר כזה, שהאדם הוא היה כפול, והאל חתך אותו לשתיים, והוא מחפש את החצי שלו. טוב, זה אנחנו מכירים, אבל זה תלוי. יכול להיות שהכפול הזה היה גבר וגבר, אז הוא צריך להתחתן עם גבר, או הכפול היה אישה ואישה. אז התרתן עם אישה. או שהכפול הזה היה איש-אישה, אז צריך להתרתן איש עם אישה. ובזה ניתנת הצדקה, אני לא יודע מה, פילוסופית, מחשבית, למשכב זכור או משכב נקבה, וכן הלאה וכן הלאה. אנשים הסוטים, בדורנו, שככה רוצים להתחתן, זה מה שהם אומרים. אני לא רוצה להתחתן עם גבר. הם טיפוסים בלתי נסבלים. רוצה להתחתן עם בחורה, היא הרבה יותר נוחה. והגבר אומר אותו דבר, בסגנון שלו. כלומר, יש בתוך זה כפירה
באפשרות לחיות עם השונה. אם אתה לא מסכים שאפשר לחיות עם השונה, אז גם לא תוכל להסתדר עם החברותא שלך. כשהיו שני אנשים על פני כדור הארץ, חברותא, אחד הרג את השני. לא הסתדרו יחד. למה? זה אומר, אצלי יבנה בית המקדש, זה אומר, אצלי יבנה בית המקדש, זה אומר, נחלק את העולם, זה לקח קרקעות, זה לקח מטלטלים, או שרבו על התאומה השלישית. יהיו מריבות בין אנשים. ובאמת שמנו לב שיש מריבות בין אנשים על פני כדור הארץ. והורגים אחד את השני מהבוקר עד הערב. ולא מסתדרים יחד. הורגים מיליונים, מאות מיליונים אנשים. וגברים לא מסתדרים עם גברים. נשים יותר מסתדרות עם נשים מאשר גברים עם גברים. אבל יש לגברים מעלות אחרות. הרבה פעמים היו מחלוקות בין גברים, ונשותיהם טעמו ביניהם. הייתה מחלוקת גדולה בין הרבי מבלץ, ואדמור מטורי קרתא, סטמר, ושתי אנשים שהיו שתי אחיות, הם עשו את השלום. אבל גם גברים רבים עם גברים. זה לא... לא כל אחד הוא מסתדר כל כך טוב עם החברותא שלו. והעולם הוא מלא מריבות, כידוע. לכן אדם צריך ללמוד להסתדר עם אנשים שונים ממנו. לפעמים אני מוותר. לפעמים אתה מוותר, לפעמים מוצאים פתרון באמצע, כל השאלות האלה. אנחנו בישיבה, כן. יש שרוצים לפתוח את החלון, יש רוצים לסגור את החלון, מה לעשות? אולי תסתדרו ביניכם. כל מבלבל לי במוח ועצבן אותי עם השאלות האלה. השאלה היא, בקושי הזה, אז כמובן, אפשר לשאול שאלה. ולמה הקדוש ברוך הוא? הוא לא סידר לכל אחד כוכב משלו. כמו בנסיך הקטן, כוכבים קטנים, על כל כוכב בן אדם אחד. כמה יש כוכבים בשביל החלב? 1,000 מיליארד כוכבים. פה יש 7 מיליארד אנשים. כל אחד יכול לקבל 140 כוכבים, אחד חלבי, אחד בשרי, אחד אשכנזי, אחד ספרדי, אחד שמיטה, אחד עם בית כנסת שהוא לא נכנס, אחד עם הבלגן שלו, 140 כוכבים. במקום זה, הקדוש ברוך הוא לקח 7 מיליארד אנשים, לחץ אותם בכוכב אחד. מה זה? אולי יש עוד אנשים על עוד כוכבים? בינתיים לא פגשנו אף אחד. חוץ מדמיונות שכבר קיימים 70 שנה על חייזרים וכל מיני צלחות מעופפות, אבל עד היום הזה לא זכינו לפגוש אף חייזר. אף על פי ש... 2 מיליון אמריקאים טוענים שהם פגשו חייזרים. וזה עוד נותן פרנסה לפסיכולוגים. שבמקום לומר להם, תפסיק עם השטויות, אומרים לו, ודאי היה לך קשה, ספר, בלה בלה בלה. הקיצור, עד היום הזה, 70 שנה, מיליונים חייזרים, לא פגשנו אף אחד.
אפילו, אני יודע, נייר של חייזר, איזה חתיכה. לא, יש. האמריקאים מסתירים אותם בבסיסים סודיים. אין סודי, הכל ידוע, מה זה סודי. על כל פנים, על פי התורה, אין איסור שיהיו חייזרים. יבוא פה חייזר, נתייחס אליו יפה, אמרתי, אבל חוץ מי, יש לי תנאי אחד, שלא יגיד שיהודה ושומרון זה שלו, כי זה כבר מעצבן אותי. אבל מחוץ לזה, בסדר. אבל בין, יש גם תוכנית שנקרא סטי. Search, Intelligence, סוקרים את כל היקום, עם גלי רדיו ושואלים, אוהו, יש שם מישהו? יש שם מישהו. עד היום לא קיבלו תשובה. יש כמה אפשרויות. או שאין אף אחד, או שהם לא מבינים את השפה שלנו, או שהם עונים, אבל אנחנו לא מבינים את השפה שלהם, או שהם מבינים את השפה שלנו ויודעים לענות, אבל יש להם דברים אחרים לעשות מאשר נודניקים שצועקים, או, יש שם מישהו. בינתיים, קדוש ברוך הוא דחף 7 מיליארד אנשים על פי כדור הארץ, והם רבים ביניהם נון-סטופ. מה זה פה? הוא רוצה שילמדו להסתדר יחד. אבל איך עושים את זה? מה איך עושים את זה? זה בספר אורות. האמון המשפחתי. מתחילים בין איש לאשתו. אדם ילמד להסתדר עם אשתו, אחר כך יסתדר עם חברים, איך כתוב שם באורות, בין מעמד למעמד, בין קבוצה לקבוצה, בין עם לעם, בין עולם לעולם, וכן הלאה. פה מתחילים. למה פה מתחילים? כי אדם הוא מאוהב באשתו. כיוון שהוא מאוהב, זה מקל על הוויתורים ההדדיים. יש לו משיכה, אהבה, אז זה יותר קל. כמובן, אפשר להריב כל הזמן, ואז כבר לא אוהבים, וכן הלאה. אבל, בהחלט, בזה מתחילים את הקשר. כי באמת איש ואשתו הם אחד. סוד הנסירה. מובא בספר אורות כמה פעמים. סוד הנסירה. השם ניסר. בין איש לאשתו. צריכים ללמוד. להסתדר. אז גם יסתדרו עם אנשים אחרים. הכלל, לא רק אנשים פרטיים מפוזרים. זה נכון שזה גורם למשברים. אבל יש מילה נרדפת למשבר. מה פירוש המילה משבר? דבר בניגוד לרצוני. אם זה ככה, כל יום כולנו עוברים הרבה משברים. אבל יש מה שנקרא משבר אובייקטיבי ומשבר סובייקטיבי. משבר אובייקטיבי זה בניגוד לרצוני, מה אני יכול לעשות? סובייקטיבי הכוונה, מה אני עושה עם זה? לוקח ללב, לא לוקח ללב. זה דבר קטן, מנפח. משבר סובייקטיבי גדול. אבל יש מילה אחרת למשבר, שהפסיכולוגים משתמשים בו. אתגר. אתגר, הכוונה שהמשבר הוא הזדמנות לאדם. להתעלות, להשתפר, וכולו. ולנו יש מילה שלישית. ניסיון. זה ניסיון. ניסיון זה דבר בניגוד לרצונו של אדם.
דוגמה של ניסיון, קח את בנך וכו'. אנחנו, זה, ניסיון זה אתגר. אבל זה, זה בא מריבונו של עולם. פסיכולוג, אתאיסט, אתגר זה נזרק על ידי המציאות. ככה המציאות מלאה אתגרים. מה אתה רוצה להתאבד, מה אתה רוצה. זה פסיכולוגי. ואנחנו אומרים לא, זה לא, העולם הוא לא תוהו ובוהו ומערבולת של מקרים. זה ריבונו של עולם מסדר. אם ריבונו של עולם מסדר לך בת זוג שיש מתחים וקשיים, יש לה סיבות לדבר הזה. זה לטובתך. כן, גם זה לא להגזים. זוכרים את הבדיחה שסיפרתי על אחד שאומר לחברה, לחבר שלו, סדר לי חברותא אישה רעה. מה? כי כתוב שמי שיש לו אישה רעה, הוא זוכה לגן עדן. כי יש לו גיהינום פה, אז לא יהיה לו גיהינום שם. אבל תגיד, אתה מטורף? אני לא מטורף, מה? פה אני חי 70 שנה, 80 שנה, ויהיה לי נצח גן עדן. אתה מטורף. אני רוצה אישה רעה. מה הוא יכול לעשות? שידוך אישה רעה. אחרי כמה חודשים, הוא אומר לו, רימית אותי, אה? אישה טובה. כל דבר בא לקראתי, כל דבר. לא, אני מבטיח לך. חיפשתי את המחשפה של הכפר. לא, היא טובה. לא יודע, שאל אותה. שאל אותה, אמרה לו, רצית בזכותי לקבל גן עדן? לא. לא בסדר. בסדר. בדיחה מעניינת. אנא לא לספר את הבדיחה הזאת. כל אחד לאשתו. היא עלולה לא להבין את הבדיחה. הקיצור, אז זה ריבונו של עולם, ככה מסדר. והרבה פעמים מתחתנים, לכל נחמד ונעים, ויחד, ובמשך הזמן, נולדים קשיים. למה נולדים קשיים? כי יש קשיים כלכליים. רוב האנשים הם לא עשירים, אז אין כסף. אז מה נעשה? מה נקנה? מה לא נקנה? קנית יותר מדי, קנית פחות מדי. זה מתחים. וגם חינוך הילדים. הילדים, הם לא תפורים בדיוק איך שההורים רוצים. הם מבלבלים במוח להורים. וההורים בגלל זה נכנסים למתחים. אז מה אתה מציע? צריך. כמו שאדם מחדש צניחה מדי פעם. צריך לחדש נישואין. איך מחדשים נישואין? ידוע. חצי חודש אסורה, חצי חודש מותרת. כשהיא מותרת, היא אהובה, חיבה, כיום חתונתה. הרב ציודה אמר, כל בוקר מניחים תפילין, לזכור את האירוסין, תחת החופה, כל בוקר, ורסתיך, לזכור, וכן הלאה. צריך, כי אין מה לעשות. תמיד נוצרים מתחים בין אנשים. אתם לא רואים? הרב שלמה זלמן, צדיקים גדולים, אדם מבקש, כשאשתו מתה, סליחה. אבל אני לא מבקש סליחה. מה? אמר, זה לא שלא היו בעיות. היו, פתרנו. גם הוא היו לו בעיות. גם אברהם ושרה היו מתחים. גם יצחק ורבקה. גם יעקב ולאה. גם יעקב ורחל. מתחים מסוגים שונים. אבל הם פתרו את הדברים האלה. כן, הוא רוצה לשאול. אם יש מתחים לפני החתונה, זה טוב מאוד. זה הכנה. אבל צריך לפתור את המתחים. אז יש כמה סוגי אנשים. יש אנשים, יש ביניהם קשיים נוראים, והם משאירים את זה ככה. יש להם קשיים, הם הולכים לייעוץ.
נישואים. לא מתביישים, אין מה להתבייש. יש איזה אנשים עם שכל. יש אנשים מאוד חכמים. כשיש התחלה של מתחים, כבר הולכים להיות נישואים. למה לחכות שזה יגדל? נטפל כשזה קטן. ויש שהולכים לפני החתונה, זה איינשטיין. אתה איינשטיין. איינשטיין של הישיבה, אולי בישיבות אחרות יש. גם איינשטיינים פחות מפה, אבל יכול להיות. וכן. למה אני צריך לחכות אחרי החתונה? יש קשיים. תלך ליועץ, אני קורא לזה יועץ טרום נישואים. למה? להתחיל על הרגל ימין. ולא מתחיל. נכון? לא מצליחים לפתור לבד. אז אפשר לעזור מישהו אחר. זה בסדר גמור. אז אנחנו סומכים על היועץ תחום נישואים. שהוא יודע מה לעשות, מה לא לעשות. זה עבודה שלו. איך קוראים לו? תמיד אני מפנה לאחד שאחרתי את השם. הבן שלו למד פה, הוא מוהל. ישב פה, אני שוכח שמות. פותרים את הבעיות. אדם מנוסה, אובייקטיבי, יודע לפתור בעיות. בקיצור, לא לתת לדברים להסתבך. באופן פשוט אין צורך, אלא יש מה שנקרא שיחה יומית. כל יום, שיחה יומית, חצי שעה, 20 דקות. בהתחלה, מדברים על דברים טובים שהיו. אמרת לי ככה, אמרת לי ככה, אני מעריך. בסוף, גם דברים טובים, ובאמצע דברים לא טובים. אמרת לי ככה, ככה, נעלבתי, אז מה היית רוצה, ככה, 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 בוא נעשה תרגיל, איך היה צריך. החלק הזה הוא קשה, אבל הוא עטוף בסנדוויץ', והוא אמור כל יום לרדת. זה נקרא שיחה יומית. לא צריך יועץ וכולו. אבל לפעמים לא מצליחים, או שכבר באו מים עד נפש. בקיצור, ככה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיו אנשים שונים ויסתדרו יחד. היה יכול לברוא כל המין האנושי, אנשים דומים. וגמרנו. לא, הוא לא רצה. ואחד, שכחתי שמו, כתב ספר, לפני 70 שנה. Brave New World, עולם אמיץ חדש, קסטלר, אני חושב. מה? איך? הקסלי, הקסלי. אולדרס הקסלי. זה דיסטופיה. אוטופיה הכוונה הכל טוב ויפה, דיסטופיה הכל לא טוב ולא יפה. מתכנתים את הילדים בשלב העוברי. ואז נולדים אנשים דומים. אלפא, בטא, גמא וזה וזה וזה. וכל האפסילון הם פועלים פשוטים. דלתא, קצת יותר משוכללים. קבוצות, קבוצות, הוא מתוכנת, לא מעניין אותו קבוצה אחרת, אלפא, זה החכמים וכולו. והם אינטלקטואלים, הם לא עובדים. ככה החברה מסודרת. ברוך השם, מה שהוא כותב, זה לא קרה. ברוך השם. ויש גם אנשים רגילים, כמונו, ששומרים אותם ברזרבה של אינדיאנים, כדי לראות איך היו נראים פעם אנשים. אז ככה מתכנתים. למשל, מי שהוא פועל פשוט, אפסילון, הוא צריך לחיות פשוט. לא פרחים. פרחים בזבוז כסף.
זה בשביל אלפא. אז את שמים פרחים, התינוק זוחל, נמשך, נוגע, מכת חשמל. עוד פעם, עוד פעם, הוא שונא פרחים. הבנתם? לכן, אז יש לו חמישה סוגי אנשים, כל קבוצה שבעי הרצון מעצמה, כל קבוצה הם זהים ומסתדרים, ככה הוא מפחד, אולדוס הקסלי, שזה מה שיקרה בעולם. ברוך השם, זה לא כך. הקדוש ברוך הוא רוצה אנשים שונים, שמשלימים אחד את השני. טוב, יש שאלות? שאלות איינשטיינים? לא, אין שאלות. טוב, עד כאן.